בוא ניכנס עכשיו לכיתה שלנו, י"א שלוש אחי. יו, כל כך התגע... יו! יו, עוד את הבניין. מה? מה? פאק, איפה הכיתה שלנו? מיי גאד. שמו חנייה. אני לא מאמין. לא מאמין, רגע. יכול להיות שזה היה... זה לא היה זה? יכול להיות שהבניין מתחבא? אוי אוי אוי. טוב. זה מחסן מהבניין. מחסן. זה מה שנשאר מהבניין. טוב. וזה היו השירותים.